כל יש פה לאנשים שיש יותר מזל ממני, יש פה עדיין כמה מגרשים פנויים. ראיתי אפילו כמה מודעות תיווך. האמת שהבתים פה מרשימים, אבל לא משהו שלא רואים בשכונות יוקרה כמו הרצליה פיתוח, או ברחוב היוקרתי ביותר בישראל, גנת חלט, או בסביון, שגם יישוב מאוד מאוד יוקרתי. בכל מקרה, אני משער שאם מדברים על יישוב כמשהו שכולל גם אלמנטים נוספים כמו גני ילדים, גני משחקים, גני שעשועים, קאנטרי, דברים כגון אלו, אז פה לא תמצאו כנראה, לפחות אני לא מצאתי. יש פה מגרש טניס נחמד, כמה ברזיות. הטיפוח הסביבתי לא הרבה יותר טוב מיישובים אחרים. לא תראו פה מדרכות מבריקות וקשיים כמו בסביון. גם פה כנראה לאנשים אין כוח להיכנס לחנייה, בעצם חונים על המדרכה. למרות שזה נקרא יישוב בפועל, זה לא נראה הרבה יותר גדול משניים שלושה רחובות. אני לא חושב שרחבתי אי פעם ביישוב כה צנוע. כמובן שבכניסה הבחנתי בשער, אני כהרגלי מגיע מהשדות. פגשתי פה אדם אחד, בחורה מאוד נחמדה. והנה עברנו את היישוב מקצה לקצהו. אני חושב שעיקר היוקרה שלו נובעת מזה שהוא משקיף על הים. יש עוד יישובים בכגון אלו, ליד מכמורת, גם הם כמובן מאוד יקרים. האזור מאוד מאוד שקט, טוב, תמיד יוקרתי. מעניין, לא מבחין פה הופה, הגעתי לקצה. לא מבחין פה בעמוד החשמל או כבלי טלפון, הכל כמו שצריך, מתחת לאדמה. הנה, כבל טלפון בחוץ. מקום לאנשים שמסתובבים עם חיוך על הפנים. מי שקונה פה בית, שיש לו פה בית, אפילו בית צנוע כזה, לכאורה, כנראה שאין לו בעלות כלכליות בחיים.